שלום לכל המאזינים והצופים. השבוע אנחנו נכנסים ברוך השם לשבת מברכים אלול, והיום נלמד שיחה של הרבי משיחות קוידש, שעוסקת באחד מעיקרי האמונה של הדת היהודית, שהתורה הזאת לא תהא מוחלפת, דבר שמופיע בפרשת השבוע, הוא המקור לאיסור ולמופרכות של הרפורמה, כל רפורמה שלא תהיה ביהדות. אבל נראה את הפסוק הקובע. ספר דברים, פרק י"ג, פסוק א', תוראה את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות. לא תוסף עליו, לא תגרע ממנו. מעניין שמיד אחרי זה הוא מסמיך דבר שלכאורה ברגע הראשון לא נוגע, כי יקום בקרבך נביא וחולם חלום ונתן לך אות ומופת, אז לא תשמע לכל דברי הנביא ההוא. והקשר בין העניינים אנחנו רואים ברמב"ם, בהלכות יסודי התורה פרק ט' הלכה א', אומר הרמב"ם דבר ברור ומפורש בתורה, שהיא מצווה עומדת לעולם ולעולמי עולמים. אין לה לא שינוי ולא גירעון ולא תוספת. שנאמר לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. מעניין, הרמב"ם מקשר את זה מיד עם הפסוק הבא של הנביא. הלמדת שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. מזמן מתן תורה, שום נביא לא יכול להוסיף ולגרוע במצווה. לפיכך אם יעמוד איש מבין האומות או מישראל, ויעשה אות ומופת, ויאמר שהשם שלחו להוסיף מצווה או לגרוע וכולו, לסיים הרמב"ם הרי זה נביא שקר, שהרי בא להכחיש נבואתו של משה ומיתתו בחנק, על שהזיד לדבר בשם השם אשר לא ציווהו. מעניין שהרמב"ם מוסיף נימוק למה כל כך חמור העונש שלו. מסיים הרמב"ם שהוא ברוך שמו ציווה למשה שהמצווה הזאת לנו לפנינו עד עולם, ולא איש כל ויחזב. אם אמר שזה עד עולם, אז הוא לא ישנה לעולם את זה. זה גם מובן לוגית, כי כל הרפורמים חשבו שעשו את המצוות בהתאם לצרכים של העולם. ברגע שהתנאים של העולם השתנו ונהיו יותר מודרניים, אז אולי יש דברים שמיותרים היום. אבל מי שמבין שהתורה והמצוות הם השורש של בריאת העולם, היו לפני בריאת העולם. הם לא נעשו בהתאם לחוקי הטבע וחוקי הדמוקרטיה וחוקי המודרניזציה. אז אין מה לשנות, ואין בשביל מה לשנות, ואי אפשר לשנות. עד כאן זה היסוד מבחינת עיקרי האמונה. הבה נראה עכשיו את הרש"י, שעליו יש שיחה של הרבי בשיחות קוידש תשכ"ט, ולא מופיעה בליקוטי השיחות. רש"י אומר על הפסוק לא תוסף עליו, מסביר רש"י מה זה נקרא להוסיף, זה נותן דוגמאות. 5 תותפות בתפילין, ו5 מינים בלולב, 4 ברכות לברכת כהנים, כאלה דברים אסור להוסיף. שואל הרבי כמה תמיהות על הרש"י הזה. א', למה רש"י לא פירש פשוט? שאסור להוסיף מצווה שלמה נוספת מעבר לתרי"ג, ולא לפחות ממספר זה. למה הוא מפרש שהכוונה היא להוסיף פריט בתוך המצווה? שזה לא מצווה חדשה, אלא זה פריט קטן בתוך המצווה לשנות. שאלה שנייה, הרבי שואל, למה רש"י צריך 3 דוגמאות? בדווקא אלו. וזה עוד יותר בולט שזה בדווקא שלאל
בפרשת ואתחנן יש פסוק דומה עם אותו עיקרון, ושם רש"י מפרש דוגמאות אחרות. אבל נראה. בפרשת ואתחנן, פרק ד', פסוק ב', כתוב אותו רעיון. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו, לשמור את מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. אומר שם רש"י הקדוש, לא תוסיפו, כגון 5 פרשיות בתפילין, 5 מינים בלולב, ו5 ציציות. ורש"י לא מסתפק, הוא מוסיף, וכן לא תגרעו. מעניין בפרשתנו לא אומר את הסיום הזה, וכן לא תגרעו. אז אם אתה משווה בין שני פירושי הרש"י הנ"ל, אז נמצא שבפרשתנו, פרשת ראה, רש"י השמיט את ברכת כהנים, ובמקום זה הוא שילב ציצית. עוד דבר, הוא החליף בתפילין מפרשיות, הוא לא אומר 5 פרשיות, הוא אומר 5 תותפות. בטעם הבאי, מה סיבת ההבדלים הללו? שאלה נוספת, רבי שואל, גם הסדר של 3 הדוגמאות האלה תמוה. תפילין נאמר בפרשת ואתחנן, לולב בפרשת אמור, ברכת כהנים בפרשת נשוא, שזה נקרא, כמו שאומרים ביידיש, נשתהין נשתהר. זה לא מן המוקדם אל המאוחר, ולא מן המאוחר אל המוקדם. אין מוקדם ומאוחר בדוגמאותיו של רש"י. לכאורה מישהו היה יכול להגיד שרש"י התכוון לתפילין לא בפרשת ואתחנן, אלא תפילין בפרשת בו. שם כבר כתוב על תפילין, ושם זה פעם ראשונה, זה המקום הראשון, זה הקודם. זה לא מתאים להגיד את זה ברש"י, לתרץ את זה, למה? כי זה יהיה טוב רק בפרשת ראה, אז אני אבין שאתה יכול להגיד שהוא התכוון לפרשת בו. אבל בפרשת ואתחנן, רש"י במפורש אומר 5 פרשיות בתפילין. זאת אומרת שבנוסף ל4 פרשיות, הוא אומר 5 פרשיות. אם הוא מתכוון לפרשת בו, בפרשת בו היו רק 2 פרשיות, קדש והיה כביעך. שמע והיה אם שמע עוד לא נאמרו, לא היו 4 פרשיות. אז לא מתאים להגיד שזה הולך, כוונה על תפילין שבפרשת בו. ואם זה בפרשת ואתחנן, למה רש"י החליף בין המילה פרשיות למילה תותפות? עוד אפשר לשאול, אומר הרבי, שאלה רביעית, למה בכלל רש"י לא בחר מצוות כאלה שקדמו לתפילין אפילו בפרשת בו? איזה? למשל הקרבת פסח. שהוא יגיד, בל תוסיף שלא יקריב האדם 2 פסחים. שיגיד אכילת מצה, אוכלים 7 ימים, בל תוסיף שלא יעשה בארץ ישראל. שיש רק 7 ימים, לא יעשה יום שמיני אכילת מצה. למה הוא לא אמר כזה דוגמה? בכלל מוזר שרש"י השתמש בביטוי תותפות, זה ביטוי מהמקרא, אבל בחז"ל על פי רוב, הביטוי הוא או פרשיות או בתים. בפרט אם נזכור שהמילה תותפות, רש"י מפרש שמשמעותה תת בכתפי 2 או פת באפריקי 2, זאת אומרת המילה תותפות עצמה מציינת 4, אז איך אפשר להגיד 5 בתוך 4? אז הרבה שאלות יש לנו. והרבי אביר מפשוטו של מקרא הוא כזה.
זה שבלטויסיב הוא בעיקר הולך על לא להוסיף מצווה תרי"ד, ולא לגרוע מצווה ולהשאיר אותה או תרי"ב מצוות, לפחות מספרם, זה בדרך ההלכה. אבל המעניין, יש גם רמז יפה של רב לוי יצחק, אבא של הרבי, שהשבוע שעבר היה יום ההילולה שלו, אומר דבר מעניין, הוא אומר שסוכה, סוכה קשורה באמת לדוגמה של לולב שרש"י מביא. אז אומר רב לוי יצחק שסוכה יש לה סגולה לשמור על האדם שלא יהיה בל תויסיב ולא יהיה בל תגרע. איך? ישנו פסוק בנביא שאומר, וסוכה תהיה לצל יומם ולמחסה מזרם וממטר. בפשטות הכוונה, מי שנמצא בסוכה זה עושה, מגן עליו מזרם ומטר שלא ייפול על ראשו. אומר רב לוי יצחק, פיליפ לוהם, רמז אדיר. רמ"ח מצוות עשה ישנם בתורה. אם מישהו פוחת, גורע מצווה אחת מהתרי"ג, אז כמה מצוות עשה נשארו? רמ"ז, גימטריה זרם. ואם אחד מוסיף על המצוות, אז זה רמ"ט, גימטריה מטר. אז הסוכה היא מגינה שמזרם וממטר, שיהיה רק בדיוק רמ"ח. אז על דרך ההלכה באמת עיקר הציווי הוא להוסיף מצווה שלמה או לגרוע מצווה שלמה. אבל הרבי טוען שלבן 5 למקרא, בדרך הפשט, רש"י העדיף ללמוד, לא לפרש שאסור להוסיף עוד מצוות. מדוע? לכאורה זה יותר חמור. אז הוא טוען כי התלמיד, מאורח חייו, הוא מכיר כמה וכמה מצוות מדרבנן שנוספו על התרי"ג. חנוכה, פורים, וגם נוספו איסורים מדרבנן. כפי שהוא למד כבר ברש"י, ושם זה למעליותא. רש"י אומר בבראשית כ"ו ה' על הפסוק, עקב אשר שמע אברהם בקולי, עקב אשר שמר אברהם, וישמור משמרתי, חוקותיי, מצוותיי ותורותיי. מפרש שם רש"י בפסוק ה', וישמור משמרתי, מה הוא שמר? גזירות להרחקה על אזהרות שבתורה. מה זה על? בנוסף, כגון שניות להיריות, ושבות לשבת. אז התלמיד אומר, להפך, ראינו שיש תוספות שהוסיפו, וזה לחזק את התורה. נכון, בדרך הפלפול יש הסברים שמסבירים למה זה לא נקרא בלטויסיף. כי לא אומרים שזה חלק מהתרי"ג, אומרים מפורש שזה מדרבנן. אבל זה כבר פלפולים בשביל בין 15 לגמורה. אבל בן 5 למקרא לא מבין אם תגיד לו שאסור להוסיף מצווה. אדרבה, יש גדר ומשמרת לתורה. לכן העדיף רש"י בפעם הראשונה בבית חנן, לפרש את הפסוק שהאיסור הוא הוספת פריט במצווה. לא שהוא מוסיף מצווה חדשה שלא כתובה בתורה, אלא הוא מוסיף פריט בתוך המצווה. ושימו לב, איזה פריט? כזה שאיננו שייך למצווה. לא פריט כזה שיש לו כן קשר למצווה. מדוע? כי עדיין לא הוכח שגם פריט שיש לו קשר למצווה אסור להוסיף, אולי כן מותר. אין לך בו אלא חידושו. אז לכן פעם ראשונה שכתוב על לא להוסיף, הוא מפרש את זה על הוספת פריט שאיננו שייך למצווה, לא ממין המצווה. ולכן איזה דוגמאות הוא מביא? תראו איזה דיוק ברש"י, אף לא ופלא. 5 פרשיות בתפילין, למה דווקא הדוגמה הזאת?
כי כל פרשה נוספת שהוא יוסיף חוץ מארבעת הפרשות, היא בהכרח לא שייכת לתפילין. למה? כי אין בתורה, חוץ מארבע פרשות האלה, אין בתורה עוד פרשה שמדברת על תפילין בכלל. אז זאת אומרת, הוא יוסיף פרשה של עניין אחר שבכלל לא קשור לתפילין. אז זה אסור להוסיף. עכשיו, 5 מינים בלולב, גם כן. רק 4 המינים קשורים "ושמחתם לפני השם אלוקיכם". כך כתוב בתורה, שתיקחו את 4 המינים האלה, ואיתם שמחתם לפני השם אלוקיכם. לא מצינו שמחה במין נוסף. מה הוא ייקח? ארז, ברושים. לא מצינו שמין נוסף שהוא מביא שמחה. אז לכן אם הוא יוסיף איזה מין חמישי, זה יהיה משהו שאיננו ממין המצווה, אסור להוסיף. אותו דבר, 5 ציציות. תכלית של מצוות ציצית היא, וראיתם אותו, שאיפה שתלך, תראה אותו. אז זה מדלת רוחס אוהלם, לאיזה צד שתפנה, אתה רואה את הציצית וזה מזכיר לך. אז יש רק דלת רוחס אוהלם. כל ציצית חמישית לא תוסיף כלום במצווה. עוד יותר אומר הרבי, ידוע שגם רש"י אומר את זה, שהדלת ציציות הם כנגד דלת לשונות של גאולה שנאמרו במצרים. אז אין עוד לשון גאולה שנאמרה במצרים. תשאלו, הרי יש גם ולקחתי אתכם לי לעם, לשון החמישית, והבאתי אתכם, שזה והבאתי, שזה יהיה לעתיד לבוא, אבל לא במצרים. וכל הפרשה של ציצית נקראת פרשת יציאת מצרים. אמרת, תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, ושם יש רק ד' לשונות של גאולה. אז אם כך, ציצית חמישית עם משהו שלא מוסיף, לא ממין המצווה. כן, אסור להוסיף. עכשיו מחדש הרבי, לכן רש"י גם שם, בבית חנן, מסיים את פירושו, וכן ולא תגרעו. לכאורה, שמה הוא מוסיף את זה? וזה ברור. ההוספה והגירעון זה שני צדדים של אותה מטבע. אם לא תוסיפו, פשיטה שלא תגרעו. למה צריך להגיד את זה? למה הפסוק צריך להגיד? אז למה רש"י אומר וכן לא תגרעו? טוען הרבי שבזה רש"י בא לשלול פירוש של מפרשים, תוירתמים איזה כתוב, שהם רוצים להגיד שבאמת לא תגרעו זה מובן מאליו, לא היה צריך לכתוב את זה. למה הוא כותב את זה? זה פשוט טעמא דקרא. זה נכתב כדי להסביר למה לא תוסיף. לכאורה מה רע אם אני מוסיף? אני מהדר יותר ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה לי. אני רוצה להוסיף. מעלים בקודש. אז יש מפרשים שאומרים, אתה יודע למה לא תוסיפו? כי מי שחושב שיש לו סמכות להוסיף, מחר הוא יחשוב שיש לו סמכות לגרוע. אז לכן כתוב, לא תוסיפו, ממילא ולא תגרעו. ככה יש מפרשים שמסבירים. והרבי רש"י רוצה לשלול את זה. ובזה שאומר, וכן לא תגרעו, הוא לא מתכוון להגיד שגם לא תגרעו אסור כמו שאסור להוסיף. זה מובן מאליו. מתכוון לומר, וכן לא תגרעו, שגם זה הולך רק על פריט במצווה. לא תגרעו, אומר רש"י, גם אותו דבר. לא גריעת מצווה שלמה. אלא מה אומר ולא תגרעו? אפילו פריט באותה המצווה לא תגרעו. אז עכשיו מובן גם כן, למה הוא לא הביא, שאלנו קודם, למה הוא לא הביא מצוות הקרבת קורבן פסח, או אכילת מצה. אז אומר הרבי, בקורבן פסח לא שייך לאסור לגרוע. להוסיף, אפשר לגזור. מה? שלא יקריב 2 פסחים. אבל מה תעשה לגרוע?
שלא יקריב את כל הפסח, רק מקצתו, לא שייך להקריב מקצת הפסח. אז מילא אין אפשרות של גריעה, אז זה לא וכן. הוא מביא דוגמאות כאלה שכמו שאפשר להוסיף, אפשר לגרוע. עוד אמר למשל, במצה. אי אפשר לאסור שלא יוסיף עוד יום שמיני בארץ ישראל. למה? כי לאחרי הפסח, גם אם הוא אוכל מצה, זה כאילו שהוא אוכל פיצה. זה לא מצה בכלל. אין לזה גדר של מצה, זה לא נקרא תוספת. זה כמו שאחד אוכל מצה ביום חול. הוא לא נקרא בלטויסים. זה לא מצה. לכן הוא הביא רק דוגמאות כאלה שבהם אפשרית גם הוספה וגם גריעה. כל זה, אומר הרבי רש"י, אמר רק בפעם הראשונה שנאמר האיסור. מה נאמר שם? לא תוסיפו ולא תגרעו. פעם הראשונה אני יכול לחדש רק שפריט כזה שאיננו שייך ממין המצווה, אסור להוסיף. שאלת השאלה, בשביל מה הפסוק חוזר על זה עוד פעם, פרשת ראה? שוב כתוב אותו עיקרון, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. מה זה בא לחדש? למה כפלה התורה את האיסור פעמיים? כנראה שבפעם השנייה הוא בא לחדש משהו שהוא לא נאסר בפעם הראשונה. מה זה? כפל הזה זה שאלה גדולה, בשביל מה הכפל? מעניין, הרבי מביא שיש כמה פרשנים, הגר"א בספריו מפרש את הכפל, הוא אומר ככה, פעם הראשונה שכתוב בבית חנן, זה בא לאסור תוספת שמצווה חדשה לגמרי. בפעם השנייה שכתוב לא תוסף עליו ולא תגרע, זה פריד במצווה. אבל אנחנו אמרנו קודם שרש"י לא חושב כך. שרש"י אומר גם בפעם הראשונה מדובר בפריד במצווה. בשביל הבן חומש למיקרא. עוד אפשר היה לפרש, יש מפרשים שרצו להגיד שלמה יש פעמיים? זה בא לאסור אזהרה ליחיד ואזהרה לרבים. כמו בכל לבבך ובכל נפשך, שכתוב בפרשה שלה, ואחרי זה בפרשה שנייה כתוב שוב, בכל לבבכם ובכל נפשכם, אומר רש"י, זה אזהרה ליחיד וזה אזהרה לרבים, אז אולי גם בו כך. אומר רבי רש"י לא גורס את זה. מדוע? כי בקריאת שמע קודם הוא נתן אזהרה ליחיד. אחרי שאני יודע של היחיד, אז הוא אמר גם על הרבים שהם בעצם ציבור של יחידים. אבל לא סביר להניח שהתורה תאסור את הציבור לפני שהיא אמרה שהיחיד אסור. אז לכן לפי רש"י נשאלת השאלה, מה התחדש בפעם השנייה שהפסוק כפל את איסור ההוספה והגריעה? הרבי, זה מה שרש"י ירצה לטעון, שבפעם השנייה, האיסור של לא תוסיף עליו, שנאמר בפרשתנו, בפרשת ראה, זה בא לחדש שאפילו אם התוספת היא ממין המצווה, פריט נוסף שכן שייך למצווה, גם זה אסור. זה החידוש של הפעם השנייה. עכשיו, לפי זה אני אבין למה רש"י השמיט את הציצית, כי בציצית, 5 ציציות, הציצית החמישית היא לא ממין המצווה. אז מה טעם להגיד אותו עוד פעם? הרי זה כבר למדנו, שמשהו שלא ממין המצווה אסור להוסיף. לכן הוא אומר, לא, השמיט את הציצית. מה עם תפילין? מעניין. פילפ לא עם הדיוק ברש"י. בתפילין, פרשס ואת חנן פעם ראשונה, רש"י אומר שמדובר בפרשיות. למה? כי אין פרשה חמישית בתורה שעוסקת בתפילין. אז אם הוא יוסיף פרשה חמישית,
זה לא ממין המצווה בכלל. אז זה כבר למדנו. לכן רש"י משנה ואומר תותפות. תותפות זה הבתים. במיוחד אם אתה אומר את זה בהנגדה, פה פרשיות ופה תותפות, אז אם שם זה פרשיות, אז פה זה בתים. אם הוא יוסיף בית חמישי בתפילין, זה כן ממין המצווה. איך אני יודע שזה כן? הבה נעיין ברש"י בפרשת בו, פעם ראשונה שנאמר התפילין. שם אומר רש"י על הפסוק ולתותפות בין עיניך, מסביר למה זה נקרא תותפות, אז הוא אומר ועל שם שהם 4 בתים קרויים תותפות. מעניין בית חנן שכתוב תותפות, אומר רש"י, על שם מניין פרשיותיהם. אבל בבו אומר על שם שהם 4 בתים. למה? אני מבין למה. כי בפרשת בו לא היו עדיין 4 פרשיות. לא יכול לפרש על הפרשיות. אז הוא אומר, תותפות זה 4 בתים. בתים היו 4 תת בקטפי, פת באפריקי. מיד הוא מוסיף פירוש נוסף. ומנחם חיברו, מנחם זה מנחם בן סרוק הדקדקן, הוא חיבר את הרעיון בשורש של והטף אל דרום, לשון הטפה, או אל תטיפו, זה לשון דיבור, כמו ולזיכרון בין עיניך. מפרש רש"י, מה זה הדיבור, מה שייך תותפות לדיבור? אז הוא אומר שהרואה אותם, תמי אותם, את הבתים, קשורים בין העיניים, יזכור הנס וידבר בו. מעניין, לא היו עדיין 4 פרשיות. אז שמה צריכים 4 בתים? זה מה שרש"י בא בעצם לתרץ שם. מאחר ואין עדיין 4 פרשיות, אז למה צריכים 4 בתים? ו2 בתים ריקים. אז שם מסביר רש"י לפי מנחם, שעצם הריבוי של הבתים, זה מגדיל את האנדרטה של זכר יציאת מצרים, יש בה יותר חלקים, וזה מגדיל את הדיבור על הנס. אז יוצא שאילו היה מוסיף עוד בית, 5 תותפות, אז זה כבר נקרא תוספת שהיא כן ממין המצווה, כי היא מגדילה את הדיבור בנס, אז הייתי חושב שזה מותר. לכן רש"י צריך להדגיש שגם 5 תותפות, למרות שיש לזה קשר למין המצווה, גם זה אסור. מעניין באמת שבפרשתנו רש"י אומר על מילים לא תוסף עליו, אז רש"י מעתיק גם את המילה עליו. ואת חנן לא תוסיפו על הדבר הזה, הוא לא מעתיק על הדבר הזה. פה אומר לא תוסיף עליו, אפילו שזה ממין המצווה. עליו, על הציווי הזה, ובתוכו יש עוד פריט שהוא כן ממין המצווה, גם לא תוסיף. אז לכן הוא הזכיר את התפילין, והוא שינה מפרשיות לתותפות. עכשיו בואו נראה מה קורה בלולב. בלולב יש פה שינוי בין רש"י בית חנן לרש"י בפרשתנו ראה, שלא שמים לב אליו. זה לא ראיתי בשיחה של הרבי, זה תוספת. אם תסתכלו ברש"י, פרשת ואתחנן, שם כתוב 5 מינים בלולב. ואצלנו בראי כתוב 5 מינים בלולב. מה ההבדל? היינו הך, לא? המילה 5 זה לא רק 5 בודדים, זה 5, קבוצה שלמה.
אז שם ואת חנן, הוא מדבר על אחד שהוסיף מין נוסף, בגלל שהוא חשב בטעות שהוא שייך לחמישייה, שגם הוא מעורר שמחה. למשל, לדוגמה, כמו עץ זית. למה שהוא יחשוב שעץ זית מעורר שמחה? מצאנו פסוק בנחמיה, שהנביא אומר שם, ויעבירו קול בכל עריהם ובירושלים לאמור, צאו ההר, והביאו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי הדס ועלי תמרים ועלי עץ אבות. להגיד את זה, אתה רואה? הוא נמנה בין ארבעת המינים. אז אולי גם הוא מעורר שמחה, לכן הוא חשב שזה חמשת המינים, שזה חמישייה אחת. זו הייתה טעות. זה באמת לא שייך. מה תעשה עם הפסוק הזה? הסיום של הפסוק הוא שאת כל אלה תביאו בשביל מה? אומר הפסוק שם בנחמיה, פרק ח', פסוק ט"ו, לעשות סוכות. שם הוא מדבר על העלים של העצים האלה שיעשו מהם סכך. בכלל לא לעניין של ארבעת המינים, לא לעניין השמחה. אז מילא הוא הביא מין נוסף שהוא חשב שזה מחמשת המינים, חמישייה, אבל זה לא שייך למצווה, כי זה לא מהמין שמעורר שמחה, אין לו קשר למצווה. אבל בפרשת ראה, רש"י שינה קצת בסגנונו, והוא כותב 5 מינים בלולב. הוא מוסיף מין נוסף, שהוא באמת חמישי, הוא לא חמישייה, אבל הוא חמישי, והוא כן שייך למין המצווה. איך זה? איפה יש דבר כזה? מצאתי דבר מעניין. הרמב"ם, בהלכות לולב, פרק ז', הלכה כ', אומר כך, הלכה למשה מסיני, שמביאים במקדש ערבה אחרת, חוץ מהערבה שבלולב. תוך 4 המינים יש ערבה. אבל בזמן המקדש הם כותבים ערבות, ומקיפים איתם את המזבח רק עם ערבה בלבד, מצוות ערבה. והיה בשמחה, ואומרים הלל, ועונה השם משיענו. מעניין שהרמב"ם קורא לזה, למרות שזה ערבה וזו ערבה, הוא קורא לזה ערבה אחרת, עד כדי כך שאין אדם יוצא חובתו בערבה שבלולב, אם הוא רוצה איתה להקיף את המזבח, אומרים לו, לא נקרא, אתה צריך ערבה אחרת. אז תארו לכם בדמיון שבא מישהו והוסיף לאגד של 4 המינים שלו, הוא הוסיף את ערבת המזבח אל 4 המינים שבלולב. זה מין חמישי, הוא אחרת, הוא לא שייך, אבל הוא הרי מין המצווה. כי בשניהם מקיפים את המזבח ושמחתם לפני השם אלוקיכם. אז הייתי אומר שזה כן מותר, כי זה ממין המצווה, אז אומר גם זה אסור. זה בקשר לדוגמת הלולב. עכשיו מסיים הרבי בקשר ל4 ברכות וברכת כהנים. זה רש"י מביא דוגמה במקום הציצית. מעניין שרש"י אומר 4 ברכות, הוא לא אומר 4 פסוקים. למה? כי בברכת כהנים יש רק 3 פסוקים. לכן היא נקראת ברכה משולשת. אבל מה יהיה אם אחד יבוא יהודי וירצה להוסיף ברכת כהנים ברכה אחרת? לא רק פסוק נוסף. נמצא ברכה שהשם בירך את ישראל, הוא יצרף אותה לברכה המשולשת, ואז היא תהיה ממין המצווה. אלה 3 ברכות לישראל, והוא מצא עוד ברכה לישראל וצירף אותה. אמנם היא לא מהברכה המשולשת, אבל היא ממין המצווה, ברכה לעם ישראל. מחדש רש"י שגם זה אסור.
עד כאן בקשר לשינויים בין רש"י בבית חנן לרש"י בראה. עכשיו ממשיך הרבי ואומר, בשביל מה רש"י צריך 3 דוגמאות? ידוע שרש"י מאוד סופר את מילותיו, מדייק מאוד. כל אות, סתם להביא דוגמאות, למה צריך 3 דוגמאות? נכון, יש הבדל בין ראה לבין בית חנן. והרבי היה יכול להביא ראיה, דוגמה אחת, מתוספת פריד שאינו ממין המצווה, שאסור, והפעם השנייה לחדש, הביא דוגמה אחת מפריד שהוא כן ממין המצווה, גם זה אסור, אבל למה צריך 3 דוגמאות? מה דבר מעניין? 3 הדוגמאות קשורים ל3 סוגי מצוות. 3 סוגי מצוות. דוגמה ראשונה, זה מצווה שנאמרה על ידי משה רבינו. כמו תפילין. תכף נראה שתפילין נאמר על ידי משה רבינו. דוגמה שנייה, מצווה שנאמרה מפי השם. אבל נזכר במפורש בפסוק שאחר כך משה העביר את הציווי לישראל. דוגמה שלישית, זו מצווה שנאמרה רק מפי השם. לא כתוב שמשה העביר אותה. לא נזכר שהוא העביר אותה. אז הדוגמה השנייה זה דוגמת לולב, והדוגמה השלישית זה דוגמת ברכת כהנים. בואו נראה למה. בתפילין, משה אמר את זה לבד. למרות שכתוב בפרשת בו, וידבר השם אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, זה בקשר למצוות קדושת פטר רחם. אבל אחר כך בהמשך לתפילין, כתוב פסוק חדש. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. אז יוצא שהתפילין ציווה ממשה. בהמשך כתוב, והיה כביאך, שוב, והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. המשך שמשה אומר. בספר דברים שכל הספר משה מפי עצמו אמרה, אז כתוב, וקשרתם לאות על ידיך בפרשה ראשונה, וקשרתם אותם לאות על ידכם בפרשה שנייה, זה מפי משה. זה הדוגמה של תפילין. לכן היא ראויה להיות ראשונה. למה היא ראויה להיות ראשונה? מעניין, לא שמים לב. האיסור של בלטויסי ובלטיגרא, גם בראה וגם בבית חנן, כתוב במפורש, בואו נראה. בבית חנן כתוב, לא תוסיף על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם. מי זה אנוכי? מוישה. בפרשת ראה כתוב, כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, לא תוסיף עליו ולא תגרע. זה אמור להיות הדוגמה הראשונה. מצוות כאלה שמשה עצמו אמר אותם לבני ישראל. הדוגמה השנייה זה לולב. וידבר השם אל משה ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, אבל בסוף הפרק הזה כתוב וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל. הדוגמה השלישית זה ברכת כהנים. שם כתוב רק דבר על בני ישראל, אמרת, כה תברכו את בני ישראל, אבל לא כתוב אחר כך שמשה העביר את זה לבני ישראל. אז לכן הוא הביא 3 דוגמאות מ3 סוגי מצוות. למה הוצרכו 3? יש פה סברה. מצד אחד, שלא נטעה לחשוב שעל דברי השם שהם מתומצתים מאוד, מאוד בקיצור, הייתי חושב ששם מותר להוסיף, בגדר של הרחבה ופרשנות. אי אפשר להבין את המילים שהן מתומצתות, צריך להסביר אותן. אבל הייתי חושב, משה שאומר, משה הוא הפרשן המוסמך, אז מה שהוא אמר, אין להוסיף פרשנות על הפרשן.
מאידך היה מקום לטעות הפוכה, הייתי חושב, על דברי השם שהם בתכלס הדיוק, אסור להוסיף. אבל מה שמשה ציווה מפי עצמו, אולי אין איסור להוסיף. לכן היו צריכים את כל הדוגמאות הללו. ומסיים את השיחה, מאחר וראינו שהאיסור של בעל תוסיף כתוב גם בראה וגם באתחנן על מצוות שאנוכי מצווה אתכם, היה מקום לחשוב שזה רק מצוות שמשה עצמו אמר. מאיפה רש"י יודע שגם מצוות כאלה שלא אנוכי מצווה אתכם, אלא הקדוש ברוך הוא, שגם זה אסור להוסיף, לא כתוב. אומר הרבי, התלמיד למד את זה כבר ברש"י בויקרא. ויקרא אל מוישה, אומר רש"י שם, שהיה הכל הולך ומגיע לאוזניו של משה, וכל ישראל לא שומעים. אז איך הגיע אליהם המסר? משה העביר להם. כמה שהשם בעצמו דיבר, משה העביר להם. אז יוצא לפי זה שגם מצוות ששמע משה מפי הקדוש ברוך הוא, יש להם כל המצוות גדר של אנוכי מצווה אתכם, כי העברה לישראל הייתה בכל מקרה על ידי משה. ההוראה מזה למעשה אקטואלית בעבודתנו, מהעיקר הזה שביהדות, היא כפולה. א', כששומעים הוראה מפי צדיק הדור, שהוא בבחינת מוישה רבינו התפשטוסא דמוישה בכל דרא ודרא, יש לקיימה כלשונה, בלי להוסיף, בלי לגרוע. יתר על כן, זה לא חידוש שאסור לא לעשות מה שהוא אמר, או להגיד דברים שהוא לא אמר, אלא אפילו לא לעשות שינוי פריט קטן בהוראתו של מוישה רבינו, של הציווי. להוסיף פריט קטן או לגרוע פריט קטן, גם זה אסור, כאילו שמעו את זה מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה מצד אחד. מצד שני צריך להיזהר, מאידך, שגם אם בא בעל מדרגה, תלמיד חוכם, ואפילו נובי, והוא בא לשנות פריט קטן, בין אם זה דבר המפורש בתורה שבכתב או שבעל פה, משהו שמנוגד להלכה המקובלת והמסורה מדור לדור, והוא טוען אני נביא ואני צדיק ואני גדול ואני החלטתי שזה מותר או אסור, אין לשמוע בקולו, לא תשמע על דברי הנביא ההוא, כי זה נביא שקר. וזה נותן את החיזוק, את הנצחיות של התורה שלעולם לא תשתנה, כי אין צורך לשנות, ואין לאף אחד סמכות לשנות, ולכן אנחנו נשארים עם התורה הזאת לעד ולעולמי עולמים, עד ביאת משיח צדקנו בקרוב ממש, ועל זה אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש בחודש אלול, שלא נוסיף חלילה ולא נגרע, ונהיה מסורים לציווי של הקדוש ברוך הוא ושל הרבי, מילה במילה, בלי לשנות שום דבר. שבת שלום וחודש טוב.